ערב טוב, ערב טוב לכולם, ערב טוב שי, ערב טוב פרופסור חיים שקד, ואתי כהן, את איתנו, נכון? לא, היא נעלמה. אוי, היא הייתה פה עד לפני שנייה, הנה היא נכנסה. אז שלום לכולם, שלום לך גם אתי כהן, פסיכולוגית פסיכולוגית חינוכית, מומחית במצבי טראומה ומצבי משבר. עוד מעט נשמע קצת יותר, לשם כך נתכנסנו. אבל אולי רגע קודם נבקש מפרופסור חיים שקד לברך את הבאים, לומר אולי איזה משפט או שניים לפתיחה, לעוד ערב של לחימה ואתגר. אז באמת אני רוצה קודם כל להודות לאתי כהן, לא רק על המפגש הזה, אלא על כל העשייה שלה האקדמית עמדת. אנחנו מורגלים לצערנו אחת לכמה זמן כשיש לנו אתי, ואני חושב ששני דברים. א', עצם ההצעה הזאת כבר מקלה על הנגיד, יש גם כאלה שפונים ומנצלים את קצה החוט הזה, וגם בפעם הצענו לכל מי שמעוניין להתקשר, והצענו לכל מי שרוצה לפנות, ובאמת עשרות סטודנטיות פנו לאתי, ובהחלט כמה וכמה שיחות, אז גם בהתייעצות לגבי ילדים, כי אתי באמת מומחית למצבים האלה, ומומחית להתמודדות שונית. אז באמת אתי אני רוצה להודות לך. עשינו כבר מפגש אחד איתך שהיה סגור לסטודנטיות בלבד, מיני מקומות נוספים. המפגש שהיה סגור הוא באמת לא הקלטנו ולא העברנו אותו. הפעם אנחנו מפגש בחלקו, זה בדיוק הצטלב לי עם ניחום אבלים לצערי של מישהו מנרצחי אני בהחלט חושב שהתכנים הם חשובים ומשמעותיים, ואנחנו עכשיו מקליטים את הפאנל הזה כדי... תודה רבה לך אתי, ותודה גם לכם, דוקטור שי מרמו ודוקטור דני נקריטין, מארגנים את הסדרה הזאת בהקלטות הללו וצופים בסרטונים הללו. אז באמת חיים, עשייה תודה. חשובה, זה שאנחנו לאורך זמן, יש לנו עכשיו באמת מה לתת, אז תודה רבה חיים, תודה תודה. רבה חיים, היה קצת קטוע, אבל אני גם חושב לכם. זה הובן. שהמסר עבר ויצר איזשהו רצף של גם הוקרת תודה על היותך אתי נכונה לעמוד לצד המכללה והסטודנטים ברגעים מאתגרים שכאלה. כמו שאמר חיים, אנחנו מקליטים את המפגש הזה, כמו את המפגשים האחרים, ובאמת אנחנו רואים שהרבה מאוד אנשים אחר כך נדרשים להם, אז אנחנו שמחים מאוד שאת איתנו, ודוקטור שי ממו, פרופסור חיים שקד, אם אין לנו עוד משהו להוסיף, אז אנחנו נתחיל, נכון? בהחלט. אז בהחלט כן. תודה דניאל ושי. חיים, תודה רבה לך על המילים החמות. אני חושבת שאתה מכניס אותנו מיד לנושא, במשמעות הזאת שהתמודדות עם לחץ וחרדה, שזה יהיה הנושא של השיחה שלי, אז אחד המרכיבים זה באמת הביחד. ואני חושבת שזה מעבר לקטע של המומחיות שלי, ההרגשה שהמכללה באמת עוטפת את הסטודנטיות ונותנת הרגשה של יחד ולא התמודדות לבד. בעיניי זה המקום החשוב, והעטיפה שאתם נותנים זו עטיפה נהדרת. אז ממש הכנסת אותנו לנושא.
אני רוצה להתחיל מיד עם תרגילים, אני מתלבטת האם להתחיל או להתחיל את המצגת. בואו אתם החכמים תאמרו לי. תרגיל. תרגיל, נתחיל בתרגיל. אוקיי. אז מי שמכיר אותי יודע שאני מאוד פרקטית ומאוד מעשית בכיוון, ובטח בעניינים של לחץ וחרדה, שאנחנו הולכים על הקווים המאוד מעשיים. אני נותנת עכשיו תרגול פשוט, אני אתן גם סימן איך אפשר לזכור אותו, ככה שאפשר לשנן ולחזור. זה אחד התרגילים החשובים ביותר שיש לנו בהתמודדות עם לחץ וחרדה, והוא נקרא 4 היסודות. 4 היסודות. אני עושה את זה משהו כזה מאוד חזותי, ככה אפשר לזכור 4 יסודות. אני עוברת על כל יסוד, אני אסביר כל תרגיל, ההמלצה היא כזאת, לתרגל את זה עכשיו בזמן רגוע, כי ברגע שאנחנו נצטרך, אנחנו נשלוף את זה באופן מיידי. אז אני חוזרת על התרגיל שלנו, זה 4 יסודות. היסוד הראשון שאנחנו נדבר עליו, זה יסוד האדמה. זה היסוד הראשון, יסוד האדמה. מה שאני מבקשת לעשות, שבו על הכיסא בצורה נוחה, לא מתוחה מדי, לא רפויה מדי, אני תמיד מדמיינת כמו איזה מיתר של גיטרה, ככה שאפשר לנגן בו, ככה הגב שלכם לא מתוח, לא רפוי מדי, כאשר הרגליים צמודות לקרקע. אני מקווה שאנשים עושים איתי את זה יחד, אני עושה את זה גם, אני מאמינה שהאנרגיות החיוביות זורמות באופן כזה. אנחנו מצמידים את הרגליים לקרקע, באופן החזק ביותר שאנחנו יכולים. מי שרוצה יכולה לעמוד ולעשות אותו הדבר, להצמיד את הרגליים בחוזקה לקרקע, לכמה שניות. ואני מסבירה את הרציונל, מה יש לנו באדמה, ששם התרגיל זה קרקוע מלשון קרקע. אנחנו מתחברים לכרגע ולעכשיו. בזמן מתח וחרדה, התחושה הן מחשבות מנקרות בראש, דאגה מסתובבת, דאגה לבעל במילואים, דאגה לאח במילואים, דאגה לבני משפחה, דאגה לילדים הקטנים, דאגה גם לעצמנו. אנחנו שומעים כל הזמן חדשות, ואנשים גם מעבירים כל כך הרבה שמועות. מה שאנחנו רוצים לעשות זה להתרכז כרגע במציאות הרגעית שלי עכשיו, ולכן אני עושה את התרגיל של הקרקוע, אני כרגע מייצבת את עצמי. זה רציונל אחד. רציונל שני של תרגיל קרקוע הוא שבזמן לחץ וחרדה יש תחושה של איזה רעד או פנימי או רעד ממש מוחשי, וברגע שאנחנו נותנים התנגדות לרעד, הרעד מפסיק, והשדר למוח הוא שאין לנו כאן חרדה כרגע. אנחנו לא רוצים להסלים אצלנו את מצב החרדה. אז החלק הראשון בתרגיל שאני נותנת ב4 יסודות, קרקוע. אני עוברת ליסוד השני והוא אוויר. אנחנו מכניסים לעצמנו אוויר, תרגישו אותו נכנס, הוא חם, אני משעה אותו אצלי ואני מוציאה. 3 פעמים הכנסת אוויר והוצאה. אני מלווה את ההכנסה, אני מרגישה את האוויר החם שנכנס אליי ואני מוציאה. זה היסוד השני של אוויר. היסוד השלישי זה מים. מה שאנחנו צריכים לעשות, מה שתמיד אנשים אומרים, מי שנכנס ללחץ וחרדה, שישתה בבקשה כוס מים, אבל אני מסבירה איך לעשות את זה נכון. אנחנו שותים מים כאשר אנחנו ממלאים את כל חלל הפה במים, ממש מה שנקרא מלוא לוגמיו.
אני לא בולעת מידי, אני ממלאה את הפה במים, ולכן ההצעה שאם יש משהו במצב הזה, שיהיו בקבוקי מים בממ"ד, בכל מקום קרוב שאפשר לשתות ואפשר לתת גם לילדים. זה היסוד של המים. אבל אנחנו נמצאים במצב של מלחמה, לא תמיד יש מים לידינו, ולכן אני מפרקת את התרגיל הזה. מתחת לתנוך האוזן יש לנו את בלוטות הרוק. אפשר לתת פקודה למוח שיהיה לנו רוק בפה, תעשו את זה, זה עובד באופן מיידי, ואז הפה מתמלא במים. אני גם יכולה לתת לילדים וגם לעצמכם, לבן זוג, למי שנמצא בחרדה, קוביית שוקולד, ולהנחות שהקוביית שוקולד תישאר בפה עוד שנייה ועוד שנייה, ואז חלל הפה מתחיל להיות רטוב. אפשר לתת סוכריה וחלל הפה מתמלא ברוק. אז אני חוזרת, שתייה, חלל הפה, הפעלת בלוטת הרוק, קובייה של שוקולד או איזה סוכריה בתוך הפה. אני מסבירה את מהות התרגיל, מה הרציונל כאן. בזמן חרדה, השדר למוח שאנחנו נמצאים במצב מסוכן, ואנחנו רוצים לשבור את המעגל הזה, שהשדר לא יעבור למוח, כי השדר עובר למוח, והגוף שוב מגיב בחרדה. לכן אני מרטיבה את חלל הפה, ואין שדר למוח שאני נמצאת במצב של סכנה. אז דיברנו על 3 יסודות, ואני עוברת ליסוד הרביעי. היסוד הרביעי זה אור. מה שאני מבקשת לעשות את התרגיל הבא, קחו בבקשה את כפות הידיים, יד ימין שלכם מתופפת ליד כתף שמאל תפיחה, יד שמאל על יד הכתף של יד ימין, 1, 2, 3, 1, 2, 3, לנשום, 1, 2, 3, 1, 2, 3, לנשום, 1, 2, 3, 1, 2, 3, לנשום. זה נקרא חיבוק הפרפר, ולמה אנחנו מכניסים אותו ליסוד של האור? ברגע שאנחנו עושים את חיבוק הפרפר, אנחנו חושבים על משהו נעים, משהו שממלא אותנו באור, דבר נעים שהיה לי היום בבוקר, חוויה נעימה שהייתה לי בעבר, חוויה נעימה שתהיה לי בעתיד, מקום שנעים לי להיות שם, אדם שנעים לי להיות שם. התחושה של הנעימות ממלאה אותי בתוכי באור. אני עושה את חיבוק הפרפר, ואני חושבת על משהו שממלא אותי באור ונעימות. אני חוזרת, התרגיל הראשוני בכל מצב של חרדה, 4 יסודות, אדמה, אוויר, מים ואור. ואם אין שאלות כאן בצ'אט, אני עוברת למצגת שלנו. כרגע אין שאלות, אתי, אנחנו יכולים להמשיך. מעולה. אנחנו גם נושמים ויש לנו מים בפה, אז אנחנו... אלופים. אוקיי. מסתדר? מסתדר, הנה, בבקשה. share. אוקיי. רואים את המצגת, כן? רואים את המצגת, כן? כן, רואים. אוקיי, טוב. אז מה אנחנו נעשה במפגש אחרי התרגיל שנתתי? כולנו עוברים את הימים הקשים האלה, אנחנו מתמודדים עם כאבים, עם דאגה, עם אובדן. האירוע כל כך עוצמתי וחזק שהוא למעשה משתק אותנו, ואנחנו לא רוצים להישאר במצב של השיתוק.
אני חושבת שמרבית האנשים שנמצאים כאן הם אנשים שנמצאים בעוטף ישראל, נדמה לי שעכשיו החליפו את השם לעוטף הגבורה, וזה נהדר. וזה אנשים שהתמודדו כבר עם סבבי המלחמה, והתחושה הייתה שאפשר להתמודד, והפעם זאת המלחמה, זה לא מבצע, זאת מלחמה, ולכן התחושה היא הרבה יותר קשה. אז אני אתן הסבר קוגניטיבי למה שאנחנו מרגישים, אני אתן כלים להתמודדות, אני אתן הסבר איך לעבוד עם ילדים, ואם יהיה לנו זמן אנחנו ניתן גם מקום לשאלות. איך אנחנו מתמודדים עם מצב כזה שהרגש הראשוני שעולה לנו זה רגש של חרדה? אנחנו שומעים את הקולות הנפץ, אנחנו שומעים מה שקורה, מבקשים להיכנס למרכז, למקום מוגן, לממד, כל הדברים האלה מעלים אצל אנשים את תחושת החרדה. הדבר הראשון שצריך לחשוב על זה, שכולם ילדים, מתבגרים, מבוגרים, הם מגיבים בתגובות שונות. כל תגובה היא נורמלית במצב הלא נורמלי בו אנחנו נמצאים. אנחנו נראה ילדים מבוגרים שנמצאים בשקט ולא עושים שום דבר, כאלה שמרגישים אלם, כאלה שמתחילים לצעוק, בכי, וכאלה שיש עשייה מוגברת. ילדים שחזרו להרטיב, כאבי בטן, דפיקות לב, גם ילדים, גם מבוגרים, גם מתבגרים. כל התגובות הן נורמליות במצב הזה, וחשוב ככה לחזור על המשפט הזה, ולא לחשוב שקרה לנו משהו. התגובות האלה מראות שיש לנו חרדה, וההסבר הקוגניטיבי לחרדה, שחרדה אמורה לסייע לנו לפעול במצב של סכנה קיומית. היות שאנחנו מטעם המכללה, אז אני נותנת גם את הדוגמה שאני נותנת למורות ולסטודנטיות שלנו, דוגמה למשל, מה זה נקרא שחרדה עוזרת לנו לפעול במצב של סכנה קיומית, אז ביום יום אנחנו כן היינו רוצים שתלמיד תהיה לו חרדה מסוימת לקראת מבחן, כי יש משהו בחרדה שמניע אותנו. לכן, וזו הסיבה שצה"ל מפתח כל כך הרבה דברים, זה הסיבה שצה"ל מתאמן, זה הסיבה שאנחנו מחפשים לנו תרופות, כי אנחנו חוששים ממחלות. החרדה יש לה מקום מאוד חשוב לשמור על הקיום שלנו, לכן היא תופעה נורמלית, וזה לא מסוכן להיות בחרדה, זה לא אומר עליי כלום שיש לי חרדה, צריך לדעת שהגוף שלי יכול להיות בחרדה ויכול להתגבר. אתי, סליחה, יש פה שאלה, כן, באיזה כן. מצב אדם יודע לזהות שזה כבר לא חרדה רגילה, אלא שזה כבר מעבר לזה? זאת אומרת, מה השלב הבא מעבר לחרדה? שאלה איפה הגבול עובר? שאלה מצוינת, אני אדבר עליה בהמשך, אבל אני אענה עכשיו. כרגע, כל התגובות שאמרתי, גם דפיקות לב, גם הזעה, גם כאבי בטן, גם בכי, זה נורמלי. אנחנו כרגע במצב הזה המלחמתי, אנחנו לא אומרים על שום דבר שהוא לא נורמלי. המדד שיכול להיות, אם אני בערך בין 30% ל-40% מהיום מגיבה במצב כזה, זה בסדר. אנחנו לא נדבר כרגע על אנשים, אני שמעתי כל מיני מונחים וזה פשוט מקפיץ אותי. אנחנו לא מדברים על אנשים שנכנסים כרגע לפוסט-טראומה. פוסט-טראומה יכולה להגיע אחרי שאנחנו נגמור את המצב. אנחנו כרגע במצב של מלחמה, ולכן התגובות הן בסדר.
אבל שאנשים הרגישו יותר בטוח, אז אני אומרת, 30% מהיום, 40% מהיום את נמצאת במצב כזה, זה עדיין בסדר. מעבר לזה, כדאי להתייעץ. וכל המקומות פתוחים עכשיו להתייעצות, וכולם נותנים את התרגילים. אני כאן אתן יותר תרגילים. ואני אומרת לשואל או לשואלת, אני מלווה אנשים, גם יש לי קו סיוע של המכללה, אני עובדת גם דרך נטל, ואני מקבלת אחר כך את התגובות, אנשים עושים את התרגילים, מתחילים לנשום יותר טוב. כתבה לי מישהי לא מזמן, קמתי מהמיטה, התחלתי לבשל. אנחנו נדבר על עוד תרגילים, אני מקווה שעניתי לשואלת. למה יש את החרדה הזאת? למה אני מדברת עליה מיד בהתחלה? כי היא תופעה גופנית, אותה אנחנו רואים מיד. צריך להבין שהמוח משותק בזמן חרדה. לכן לאדם עם חרדה, אני לא מנסה להסביר דברים בהיגיון, אלא אני מתמודדת דרך הגוף. וארבעת היסודות, תשימו לב, זה התמודדות דרך הגוף. היגיון לא עובד לנו במצב של חרדה. מה כן אפשר לעשות? כאשר מישהו בסביבה שלנו חווה חרדה, זה יכול להיות הילד שלנו, בן הזוג שלנו, אני הולכת ופתאום הייתה אזעקה ואני רואה מישהי לידי עם חרדה, לא חשוב. להיות לצידו, לא לברוח. להיות לצידו. אם אפשר, אם זה מישהו שאת יכולה ככה להתקרב אליו יותר, לתת מגע עדין, לשים יד על הכתף, לתת חיבוק, ליצור קשר עין, לא להשאיר אנשים בחרדה לבד, לא להיבהל, זה עובר, לא את ולא מישהו נמצא בחרדה, אבל לא להגיד תפסיק ותרגע. אם הם יוכלו להגיד לעצמם תפסיק תרגע, הם כבר היו עושים את זה, וזה מכניס לסטרס מאוד חזק, שרואים מישהו עם חרדה ואומרים לו תפסיק, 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 תרגע. לא לעשות את זה. להגיד, זה בסדר, אני איתך, אני לא הולך, אני לא הולך, אני איתך, אני איתך. זה מה שאמרתי בהתחלה, תחושת השייכות והביחד. זה החלק המשמעותי בנושא של החרדה. אנחנו נדבר קצת על חוסן, גם שהמכללה מובילה את זה, וגם כי זה מאוד אמיתי. אני עניתי שם לשאלה, אני שומעת כל הזמן תגובות של אנשים שאומרים, אז מה, זה תיגמר המלחמה הזאת וכולם יצטרכו טיפולים? לא. אנחנו מדברים על זה, ש85% מהאנשים מתגברים על התסמינים של החרדה. מרבית האנשים מגיבים לסיטואציות הקשות האלה באופן מסתגל. אני לא מדברת על אלה שנחטפו, אני לא מדברת על אלה שהיקירים שלהם נהרגו, אני מדברת על העורף, ואנחנו צריכים לשמור על עורף חזק, כי עורף חזק הוא מאפשר לחיילים שלנו את המסוגלות, ולכן העורף הוא חזק. אנחנו גם לא רוצים חלילה לגדל דור שלא יכול להתמודד. את צריך לדעת ולחשוב על זה כמו מנטרה. למרבית האוכלוסייה לא נדרשת התערבות. 85% מהאוכלוסייה עוברת את זה. עוד אחוז מסוים אנחנו עושים התערבות. מה שאנחנו עושים כרגע מחזק את החוסן הטבעי. לכל אדם יש חוסן טבעי, הוא לפעמים לא מודע לזה, והתרגילים האלה נועדו לחשוף את החוסן הטבעי. אנחנו מדברים על התאוששות והחלמה טבעית, בתנאי שאנשים מתייעצים ומדברים ולוקחים תרגילים, כל אחד בדרך שלו. מספיק לראות
את כל מה שעברנו, מה שמדינת ישראל עברה ואת החוזק, ולהבין מה שזה נקרא החלמה טבעית. לכן אנחנו לא נופלים לייאוש, אנחנו לא מדברים באופן מייאש, אנחנו מדברים באופן שאנחנו מסוגלים להתמודד, והעורף הוא חזק עבור החיילים שלנו. יש המון מחקרים על הנושא של טראומות, ואני לא רציתי להביא אותם כאן, אבל יש המון מחקרים שבודקים מה עוזר בעיקר לחוסן של אנשים. ומה שזה חותך ממש את כל המחקרים, זה לקדם תקווה ועידוד של תחושה של תקווה, לגייס עמדה שיהיה טוב, לדבר על עצמנו בסגנון, עברנו כל כך הרבה, יצאנו מזה, ללמד את עצמנו לחשוב איך יהיה בעתיד, לדבר על תוכניות החיוביות של עתיד, אפשר לגבש את המשפחה יחד, ולהתחיל לדבר מה אנחנו נעשה שהכל ייגמר, לאן נלך לטייל, איזה ארוחה נעשה, מה נעשה על האש, מה נקנה, כל המחשבות החיוביות לעתיד הן מחזקות אותנו כרגע. ואם מישהו שומע בסביבה אמירות של ייאוש, להתרחק, כי ייאוש זה דבר שמדבק. אדרבה, אתם תדברו על החוסן, על התקווה, על ההחלמה. והנקודה הזאת היא מאוד חשובה, אני מקווה שככה הצלחתי ככה להעביר כמו שאני מאמינה בזה. שוב למי שנכנס יותר מאוחר, אני חוזרת שוב על הכלים של עזרה בזמן חרדה, חיבוק הפרפר, אתם פה שמתי בתמונה, אז אתם רואים בדיוק איך אפשר לעשות את חיבוק הפרפר, אני ממליצה להורים לעשות את זה לילדים, מורים יכולים ללמד את זה, עוד מעט נכנסים למפגשים באופן חלקי, אפשר ללמד את זה גם בזום, גם השם שלו שאין שום קשר עם הפרפר, אבל השם שלו ככה משהו מאוד מרכך, ולהשתמש בשם, שתייה דיברנו, קרקוע דיברנו על זה, אני חוזרת שוב שתייה, צריך ככה להרטיב את חלל הפה כל הזמן, אם על ידי שוקולד, על ידי סוכריה, על ידי מים, על ידי שימוש של בלוטות הרוק, קרקוע, להצמיד את הרגליים חזק חזק לקרקע, בעמידה, בישיבה, זה עוזר מאוד. אני מוסיפה כאן את הרפיית ג'קובסון, הכוונה כאן קיבוץ והרפיה הדרגתית של שרירים בגוף, אפשר לעשות את זה עם כולם, כל המשפחה, זה הופך להיות משהו מאוד מאוד משעשע, מותחים את הידיים בחוזקה ומרפים, מותחים רגליים בחוזקה ומרפים, את הכתפיים מותחים ומרפים, מקמטים את הפנים ומרפים, עם הילדים אני נותנת כל מיני דימויים, כמו שאני אומרת להם, יש לנו איזה נודלס, שעוד לא עשינו אותו שום דבר, והוא ישר, תעמדו כמו איזה מין ספגטי כזה, ארוך כזה, עכשיו בישלנו אותו, ואיך הוא רפוי כזה, אפשר לדמיין כמו שק תפוחי אדמה שהוא יציב, וברגע שפותחים אותו אז הכל נשפך, אז איך אנחנו נראים שאנחנו, כל השרירים שלנו רפואיים. הרעיון הוא כאן לכווץ שרירים ולהרפות, לכווץ שרירים ולהרפות. יש לי משהו בצ'אט? לא, אני ממשיכה. אנחנו נגיד כשיש, תודה אתי. מעולה, תודה. בינתיים אנחנו מאחורייך עם ההרפיה וה... מעולה, מעולה. ואי אפשר בלי הכלים הנהדרים והמאוד מאוד מעשיים של מולי לעד, על הגשר המאחד, אני אחזור על זה די בקצרה, כי אני חושבת שהרבה כבר מכירים אותם לשמחתנו, כמה שאפשר, הגשר זה גוף, הפעלת הגוף, לא לשבת באופן פסיבי, כל תנועה בריאה, כל תנועה טובה, לא לאפשר לילדים לשבת כל היום, להפעיל אותם, מה שאנשים אוהבים,
רוצים ללכת מכאן לכאן, רוצים לרקוד, רוצים לעשות את התרגילים שאני הצעתי עכשיו, לשטוף כלים, לבשל, כל מה שמניע את הגוף שלנו מבורך. אין לכם מושג איזה שדר עובר למוח ברגע שיש את העניין של הגוף. גשר, שין, שכל, מנטרה, חשיבה של משהו בראש כמו אנחנו נתגבר ונעבור את זה. יש לנו צבא חזק, אני מוגנת, אני נמצאת במקום מוגן, יש לי ממד בבית, איזו מחשבה שכל הזמן אני מסתובבת איתה, ואם ילדים לא יודעים לתת להם את המחשבה, לתת להם משפט שהם ירגישו איתו טוב. המרכיב השלישי בגשר זה רגש, לעבוד עם הילדים על עולם הרגשות שלהם, לצייר איתם, לשיר איתם, לרקוד, לעשות הצגות. מה שהרגש יכול להביע זה טוב. אני רק כאן עושה טיפונת בסוגריים, במצב הזה של המלחמה, אני מובילה את הרגש רק לביטוי של ציור, של שירה, של מוזיקה. אני לא רוצה היסחפות רגשית יתר על המידה, אנחנו נשאר בחלק הקוגניטיבי של גוף, שכל וביטוי הרגשות, פשוט להביע את הרגש, פחות מחשבה איך הרגשת, יותר מה חשבת. מערכת אמונות, לכל אחד יש משהו שהוא מאמין בו, זה הזמן להתחזק, כל אחד באמונה שלו. מי שחושב שתהילים עוזר לו, מי שחושב שתפילה מסוימת עוזרת לו, מי שחושבת ששיחה, להקשיב לאיזה שיח אמוני עוזרת. דיברה איתי השבוע מישהי שהיא מאוד מאמינה שהיא שוב תחזור לשמור על תזונה טבעונית, זה יחזק אותה, זה שייך למערכת אמונות. כל מה שאדם מאמין שנותן לו כוח, זה הזמן להוציא אותו, לחשוב עליו ולעשות איתו משהו. הדבר הנוסף זו חברה, לא להישאר לבד, להרים טלפון, לדבר, לראות אם יש חברה שהיא לא פותחת את הדלת, לדפוק לה על הדלת אם אפשר, לא לתת לילדים להישאר כל היום לבד בבית, לשלוח לחבר אם זה מוגן ואם יש שם ממד, להזמין חבר אם אפשר, לעשות מפגשים קטנים. אני גרה באיזשהו יישוב וזה מבורך, עושים מפגשים מאוד מאוד קטנים, קבוצה קטנה של ילדים באזור של ממד, עם מבוגר אחראי, אפשר לעשות את זה בכל מקום, לשמוע מה הצבא מאשר, לעשות את זה, לא לשבת לבד, להרים טלפון ולדבר. יש כאן עוד משהו מאוד חשוב בעניין של חברה, אני מדברת כאן לאימהות שנמצאות כל היום בבית עם הילדים. אי אפשר כל הזמן לדבר בשפה של ילדים, את צריכה לדבר בשפה של מבוגרים, ולכן מאוד חשוב שתיפגשי עם חברה ותדברי. צריך את ה-level הזה של אותה רמה של בוגר לבוגר, ולא כל הזמן בוגר לילד. כל היום הייתי עם הילדים, קחי לך את השעה להיות עם אדם בוגר ולדבר איתו. והעולם הדמיון, לא שם הקדוש ברוך הוא נתן לנו אותו, אנחנו כאן מפליגים במחשבה, לאן אנחנו יכולים להגיע ומה נעשה אחרי שזה ייגמר. אני נמצאת עכשיו בתוך הממד ואני מדמיינת מה אני עושה בהמשך, איזה חוויה חיובית, איזה משהו שאני רוצה לבנות, משהו שאני רוצה לכתוב, אני רוצה לקחת את הילדים לטיול מחוף לחוף. זה הזמן להשתולל עם הדמיון ולדבר על זה, ולדבר על זה. זה הגשר המאחד של מולי לעד. אתי, אני רק, הכל בסדר, אני רק רוצה להגיד, אין גם שאלות בצ'אט כרגע, רק רוצה להגיד שנשארו לנו בערך 10 דקות, רק כדי שיהיה לנו איזושהי פרופורציה של זמנים, בסדר? אוקיי. לך אוקיי. ולקהל.
תודה. בסדר גמור, תודה, אני אדלג על אנחנו קשובים ונהנים, אבל רק לעדכן. תודה, דניאל. אז אני עוברת בזריזות לעקרונות לעבודה עם ילדים, ואני אתחיל מה שנכון לעשות בימי שגרה. בימי שגרה, מה שחשוב לעשות, אנחנו שומרים על איזון בשני תפקידי הורים. תפקיד אחד זה פיקוח והכוונה, תפקיד שני זה קבלה והכלה. בימי רגיעה אנחנו מקפידים על זה, ובימי מתח ומצוקה, כמו שאנחנו נמצאים היום, עוד יותר חשוב להקפיד על שני התפקידים, ואני אתן דוגמאות שתבינו למה אני מתכוונת. ומי שחשב אי פעם ללכת להדרכת הורים, זהו, רק השקף הזה, אם מי שמפנים את זה, לא צריך שום דבר יותר. אני מסבירה מה הכוונה. פיקוח והכוונה, אני המבוגר אחראי בבית, אני מקפידה על סדר יום, על שעות שינה, על אוכל, על תרגול כניסה לממד אצלי בבית, או שיש לי מקום אחר, על ניהול משברים ולחצים, אני מפקחת שאם יש להם זום שהם נכנסים, אם הם צריכים בגדים, אני מכבסת. זה פיקוח והכוונה לילדים. אני דואגת, אני אומרת להם, ואני אומרת מה עושים. החלק השני זה קבלה והכלה. אני מקשיבה לכאבים, לחרדות, לבכי ולריבים. הוא רב עם אחיו, זה רב, לקח לו את הלגו, קיבלו לגו מתנה, לקחו להם. אני מקשיבה, אני מכילה, אני מרגיעה, אני נותנת מידע. דבר לא הולך על חשבון השני. אני לא יכולה כל היום לשבת ולהקשיב ולשכוח שהילדים, שיש לי את החלק של פיקוח והכוונה, ואני צריכה להקפיד על סדר יום. אז זה הכוונה, האיזון בין שני הזרועות בהורות עם ילדים. משהו עוד חשוב עם ילדים, מידע אמין. לא לסמוך על אף אחד אחר. תצני את את המידע האמין. מה זה מידע אמין? הכלל הוא מידע מותאם, לא מציף, בהתאם לרמה ולגיל של הילד. ואם את לא בטוחה, תכתבי לך מה את הולכת להגיד לילד. איך מתחילים במידע אמין? את שואלת את הילד מה הוא יודע. בשכונה חלילה פתאום קרה משהו, כולם מדברים על זה, תשאלי אותו מה הוא שמע, ומשם את מתחילה. משם את מתחילה לבנות לו מידע מותאם ולא מציף. לדוגמה, אני אומרת משהו מאוד ברור, בשעת הזקה הולכים לממד, לא יוצאים מהממד, עד שההורים אומרים, זה קצר מאוד, זה קצר מאוד, זה ברור מאוד, לא הכנסתי כאן כל מיני סיפורים, לא הפחדתי, מאוד קונקרטי, מאוד ענייני, וזה עושה סדר בחשיבה ובעולם הרגשי. מאוד חשוב לנו לעשות אקלים חיובי בבית. כללים של כמו כללים של משהו עשה ואל תעשה, שלא יהיה ויכוחים מיותרים בבית, על לנקות ומתי אתה לומד וכו' וכו'. מראש אני עושה את הכללים, מה מותר לעשות, מה לא עושים, באופן קצר, ישיר, זה מפחית מאוד מתחים, ואז אני מרגישה שהאקלים בבית הוא יותר חיובי. אם חייבים לראות תקשורת וכו' וכו', רק עם תיווך של הורה, לא לתת לילדים לבד בשום פנים ואופן. אם מוכרחים, רק סרטונים חיוביים להראות, איך העם מתגייס, את האהבה שיש בעם, את הביחד. להימנע לחלוטין מחשיפה לסרטוני זוועה, זה שורט את הנפש, גם אותנו כמבוגרים, כמובן את הילדים, זה אסור ממש ממש ממש, ברור אני חושבת. איך אנחנו מדברים עם הילדים, אני ממשיכה את הנושא הזה, אנחנו צריכים לבנות להם
רצף של האירועים. תראו, בעיקר המשפחות שהתפנו, היו לי כל כך הרבה שיחות עם משפחות שהתפנו מנתיבות, משדרות, עוד ממקומות יותר, מאופקים, מנחל עוז גם. ילדים התבלבלו, פתאום חטפו אותם, לקחו אותם לסבתא, לדודה, לצפון, לדרום, הייתה לי שיחה עם מישהי מהלומים, אותו דבר. אנחנו צריכים להבנות להם את האירועים, איך התחיל, מה היה, איפה אנחנו עכשיו. למשל, שמחת תורה, התכוונו כולנו לשמוח, אנשים רעים, ירו בנו, הצבא הייתה בתחילה, אם זה ילד יותר גדול, גורם הפתעה, הצבא נכנס, זה התחלה, ולכן עברנו עכשיו לנתניה, למקום רגוע, שזה ייגמר, אנחנו חוזרים לבית, בעזרת השם שלכולם יהיה בית לחזור אליו. למה חשוב? צריך כאן לעזור קוגניטיבית לילדים. שמעתי ילדים שאומרים, אז אין בית ספר, אין גנים, אנחנו בונים להם את רצף האירועים, רצף של היגיון בזמן ומה שקרה. גם לילדים, אנחנו מעבירים את הרצף של תקווה, מסר שעם ישראל חזק, מדינת ישראל חזקה, יש לנו צבא חזק, יש לנו הבטחה מהקדוש ברוך הוא. ילדים מאוד מתחברים לזה. חושבת שמעתי בזמנים, מי שיש לו איזה למה שלמענו יחיה, יוכל לשאת כמעט כל איך, אמר את זה פרנקל ויקטור החכם. אני חושבת שהמשפט הזה מאוד נכון, אנחנו מתמודדים עם דברים קשים, אבל עם ישראל איתן, ויש לנו באמת למען מה לחיות, ולחיות בבריאות שלמה. תודה רבה לכם על ההקשבה. אתי, תודה רבה. אנחנו באמת בימים האחרונים פוגשים הרבה מאוד, גם במסגרת הזאת ובמסגרות אחרות, גם כמרצים וגם כצופים בהרבה מאוד הרצאות, ואני חושב שזאת הרצאה שבאמת עשתה לנו סדר, גם ההדרכה, לדבר עם הילדים. לקחתי כמה דברים, גם את התרגול היפה של 4 היסודות, אני רק קופץ בין דבר לדבר, התרגול היפה של 4 היסודות, גם אולי ההקפדה על מידע אמין, שאמרת כמה דברים, אני קודם כל לוקח את המידע אמין, לא לספר לילדים סיפורים שאחר כך נצטרך לבנות שקר שילך ויתפח, אלא להתאים את המידע, אבל גם לא לשקר להם. אני חושב שזה היה דיוק מאוד מאוד יפה, גבולות והכלה, באמת תודה רבה. אני חושב שהיו המון כלים שמארגנים את החוסן בחיים בכלל וכעת. תודה רבה לכם, דניאל ושי, שישבתם ככה בעורף שלי, זה היה עורף חזק, זה היה עורף פנטסטי. תודה. תודה רבה, תודה, לילה טוב. לילה טוב גם לצופים. רגע, בוא נראה יש איזושהי שאלה. הנה, גם הפידבק הוא דומה, שהכלים נתנו באמת הבנה וידיעה, אז תודה רבה גם לצופים ולמשתתפים, אלה שעכשיו ואלה שיצפו בו גם ביוטיוב כשנעלה, וערב טוב לכולם, וכמה שאפשר שקט. ושקט לכולם. תודה לכולם. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב.